אתם הולכים עם נתניהו? עם נתניהו. הליכוד? עם נתניהו? עם נתניהו. אנחנו הולכים עם נתניהו. הולכים עם נתניהו, הרי אנחנו צריכים להמליץ על בן אדם, ואני רק הסברתי את המציאות הזאת, שאנחנו כל הזמן חיים עם הציבור הזה, אנחנו אוהבים אותו, הוא אוהב אותנו, אנחנו חיים איתם ביחד, אנחנו רואים מה קורה בציבורים אחרים שעושים הכל כדי להכפיש אותנו, ולכן אנחנו לא הולכים איתו, אנחנו הולכים עם נתניהו שעומד בראש הליכוד.